פרננדס מעלה את הכדור הזה לעבר השער, זה מסוכן! והכדור יצא לחוץ. 7 דקות וחצי מפתיחת המשחק באצטדיון טדי, עדיין 0-0. בית"ר עם איום ראשון על השער. בן שושן עכשיו מניע את הכדור לברוחיאן, חבר שלו. כדור קצת חזק, וכן מרחיק. בגלל ברוחיאן שהוא בכושר מצוין, הכל קורה בצד ימין בבית"ר ירושלים, וזה לא טוב. אני חושב שזמברג עוד בכלל לא נכנס למשחק, עוד לא נגע בכדור. נגע פעם אחת. כן, אבל ממשי הוא לא נגע בכדור. חייבים לשחק גם מצד שמאל, המשחק חייב להיות מאוזן. הנה קוצ'ה, הולך כדור אלכסוני לא מדויק, גלישה של חמד גנאים, הכדור מגיע לזמברג, נותן אותו לברוחיאן, זה מסוכן עכשיו, הרבה שחקנים מחכים למסירה. ברוחיאן הולך לשמאל. יותר מדי, עברת אחד, תכניס כדור לאמצע, יותר מדי. הנה עוד חטיפה עכשיו של אלברז, הכדור הזה טוב מאוד פנימה לברוחיאן, מחזיר אותו לאלברז, יש לו זמן לכוון כדור טוב, מכוון אותו, זמברג בשמאל, לא מצליח לעבור, ועוד הזדמנות של בית"ר ירושלים עובדת לה. בקצב הזה זה לא ייגמר 3, זה ייגמר 4. באיזה צד? סכנין מצופרת מאוד את ההגנה, אני לא יודע כמה זמן היא תעמוד בלחץ הזה. לא תעמוד בלחץ הזה הרבה זמן. הנה דנין. אני גם לא כל כך רואה את ה-4-3-3. עכשיו אלירן דנין אומר, חבר'ה, אם אתם לא נותנים לו